הילדים שלי, אוקיי. אוקיי, מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה שוקו בתוך הפה בלי כוס. ייי! אוקיי, אז המצטרכים שלנו הם גלי, קחי 2 כוסות מים. איפה יש כוסות? שנייה, אני אתן לך. יש לנו 2 כוסות. תמלא אותם במים קרים. אבל לא כל כוס. לא, מספיק רבע כוס. יש לנו פה שוקולית. רגע. יש לנו שוקולית. מה עוד צריך? חלב. כוסות מים. חלב. אופה, יש לנו עוד חלב. כן. אז נקרא לזה. אוקיי. ויש לנו חלב. דודי. הצלחתי. אוקיי, יש לנו את זה, ועוד 2 כוסות לחלב. כוסות חלב בבקשה. כמה כוסות אנחנו מבזבזים, אה? נשטוף אחרי זה. בבקשה. הנה המצרכים שלנו. עכשיו, ככה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, בחייאת, זוזי. 2 כוסות. רגע. שבכל אחד מהם... 2 כוסות שבכל אחד מהם ככה מים. מים, חלב. 2 כוסות של חלב ושוקולית. עכשיו, we need to complete. היא לא יודעת באמת אנגלית, היא רק עושה את זה. אוקיי, גלי, פתחי נא את פך. תעשי את ראשונה, זה בסדר? לא. אז אני אעשה לעצמי. היא לא יודעת, תעשי את ראשונה, אף פעם לא עשיתי את זה. זה נראה אור כזה. נו. תעשי את ראשונה, לא, את. איך עושים את זה אבל? את עוד לא בלעת, אוקיי? זה, אחרי זה מים ואחרי זה חלב מיד. אוקיי. יאללה. תעשי את ראשונה. יאללה שלום. אוקיי. אוקיי, אבל אל תצחקי לי. כן. תשים קשה, תשתי את המים ואת החלב באותו זמן. יאללה. מה אתם תצפו? תביא, אני האמיתה שבינינו. אוקיי. אני צריכה שיהיה לי כוס חלב ביד. את צריכה גם קודם כוס מים. לא, קודם כל חלב. לא, קודם מים. אני אעשה לעצמי. 3. עוד לא לבלום את זה, רק לשים. אם הם עושים פה, ואז לשתות. לא, זה האתגר. אוקיי. אוקיי, קדימה. יאללה, אוקיי. אני שמה פה. לא, בפה. בפה? כן. אוקיי. 3. זה מה שהבנים עשו בטיול פסח, אני אחשוב איך הם הצליחו את זה, אני גם עושה את זה. נו, 3, 4. לא יכולה, זה כמו התרופות שאי אפשר שימי, לקרוא אני אותן. אעשה ראשונה. אף אחד פה לא ממיץ באמא שלי. יאללה. לוקחים מפקע. תראי בפה. אבל את מצחיקה אותי. אוקיי, אני בדיקת. תסתמי. אמא, איך זה מרגיש? טוב? קחי את החלב. איך זה? כיף? אמא, זה כל כך טעים. כן? כל כך. עכשיו תורי. אני עושה את זה עוד פעם. עכשיו תורי. תראי אותי! אוקיי. וואי, אני לא יכולה, אוקיי, כאילו. אפשר לעשות את זה בתוך החלב? רגע, לא. אוקיי. יאללה, זה אתגר. טוב. סך הכל זה טעים. תני לי. עכשיו אני עושה. אוקיי. שוקולית. יאללה, 3. 4. ו. אוקיי, לא נתחיל בבת אחת. נו. 3, 4, ו. יופי, מים מהר. חלב. נו, עוד לא לשתות. נשקשק. ולשתות. לשתות! גלי לא. גלי דרבלה. גלי, תשתי את זה כבר! בודדי. עכשיו אני עושה.
נכון, זה טעים? אומייגאד, טעים. נכון? הטעם של שוקו. מה אם? מה לעשות? טוב, מה הכפית של אמא שלך? זה שלי? זה שלי? אוקיי. ועוד פעם, עכשיו אני עושה כמות קטנה יותר, שימי לי מים. קצת, ממש טיפה. אימא'לה, וואי, איך התפקעתי מצחוק. אני אעשה קטן עכשיו. זהו, גם טסט. אוקיי, עושות עכשיו ביחד, מוכנה? יאללה. ואחרון, ואז הולכים ללמוד למבחן. אוקיי. מוכנה? 3, 4, 4, טעים. פעם אחרונה. אחרון והולכים ללמוד למבחן. אחרון קטן. יאללה. 3, 4. ממש טעים. מגבת. וככה עושים שוקו בלי כוס. שוקו. עכשיו כולם לראות את הבלגן. טאדאם. לא נראה לי שיראו כלום כי החזקתי את זה בצורה מאוד... זהו. היה כיף. יאללה, נתראה פעם הבאה בקפה בפה.